הלימוד של היום, ההנהגות של הישיבה הקדושה, זה ללמוד את הפרק, את המשנה, איזה הוא מקומם של זבחים. זה המשנה היחידה בכל התורה כולה, בכל המשניות, שאין בה מחלוקת. וכתוב בספרים הקדושים, שמתי שקוראים את הפרק הזה במשנה, איזה הוא מקומם, זה ממתק את כל מידת הדין בשמיים וכל מידת הדין בארץ. ואיפה שיש מידת הדין של מחלוקת ויצר הרע וסכסוכים וויכוחים, הכוח של איזה הוא מקומם של זבחים למתק את הדין ולוריד את כל הכתרוגים שיש על האדם שיש במקום. לכן ביום רביעי, שזה יום של מידת הדין מתוחה בו, על ידי הלימוד של איזה הוא מקומם, ממתקים את הדינים ומשפיעים שפע גדול מכל העולמות. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה את כולנו בזכות הלימוד של איזה הוא מקומם של זבחים, שיהיה בעזרת השם ישועה ושמחה והצלחה, יהיה יום מבורך לכולם, וברכת השם היא תעשיר ולא תוסיף עצל עמה, ונזכה כולנו לגאולה ולישועה גדולה בקרוב. השתדלו צדיקים להתיר בעדינו, להתפלל בעדינו, שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו רפואה וחיים, ובעזרת השם נזכה כולנו לגאולה שלמה ולהצלחה מרובה.